יש לך שגרה מסודרת, עבודה טובה, משפחה, יעדים. אבל עמוק בפנים, אתה יודע שצריך גם לחשוב רחוק. העתיד לא מחכה. יותר ויותר ישראלים בוחרים להשקיע נכון במקום שקט, בטוח, מתפתח. לרנקה, קפריסין, 42 דקות מישראל, והזדמנות נדל"נית אמיתית, דירות, מתחמים, וילות, בעיר מתפתחת, עם מחירים אטרקטיביים מאוד. אינטליאן גרופ, ליווי משקיעים ברמה הגבוהה ביותר, ניסיון, מקצועיות, שקיפות, לכל אורך הדרך. משלב הבחינה, דרך ההליך המשפטי, ועד לניהול בפועל. זו לא רק השקעה, זו בחירה לחיות אחרת, להרוויח, ליהנות ולהרגיש בטוח. לרנקה, Land of Tomorrow. העתיד כבר כאן, היו חלק מאיתנו. הגיעו לפגישת אפיון אישית, רחוב שמירה עם באר שבע, קמפוס אונו, בניין בי, ויפגשו עם אחד ממלווי המשקיעים שלנו. אינטליאן גרופ, ללוות אותך, לבנות איתך, להשקעה בטוחה באמת.